ערב טוב, מרב מורן. ערב טוב. הארץ, מה שלומך? בסדר גמור. נהנית פה מהשואו? אני אגיד לך ממה נהניתי. נהניתי... מהמנחה כמובן. מהמנחה כמובן. זה מתחבר קצת למה שאני באה לדבר עליו, מהתחושה הזאת שאתה דיברת עליה, שאנשים, אני בעוונותיי גם גרה בתל אביב, ואנשים סביבי ממש מרגישים ש... תחושת אימה... התחושה הזאת היא אמיתית. יש תחושת אימה. אני מאמינה, אבל אני חושבת שמי שתורם לה זה פוליטיקאים, כמו מי שאנחנו הולכים לדבר עליו עכשיו, שמשחרר אמירות שאין להם שחר, ופוליטיקאים מהליכוד, כן? מהמושלים שמשחררים אמירות שאין להם שחר, רק כדי לקבל כותרות, והצד השני כמובן מנצל את זה כדי להלהיט ולהפחיד את המחנה שלו. הצד השני מנצל את זה כדי להלהיט, אבל הם יודעים שזה לא כזה מסוכן? תראה, אני לא יודעת. אני רוצה להאמין שאנשים עושים את הדברים כי הם מכוונים להשיג את המטרות שלהם. הם לא רעים, בסדר? הם לא רעים. אוקיי, למי את מתכוונת שאת אומרת שהוא סתם מצהיר הצהרות? תראה, אנחנו באנו לדבר על התאגיד, מה לי ולתאגיד, מה אני מבינה, מה אני מתעסקת בתקשורת? לא, אני מתעסקת בתחבורה. נכון. בגלל שאני מתעסקת בתחבורה, אני יודעת מאיפה מגיע הכסף לתאגיד. ויש עכשיו איום, נכון? שיקצצו לו את התקציב. כן. נכון? שר התקשורת, כמו קרעי, מאיים, משום שהוא לא יכול, התקציב לא בעיניים שלו, ממחילה מכבודו של כמו קרעי, התקציב של תאגיד השידור לא נמצא בידיים שלו, והוא לא יכול לעשות בו שום דבר. הוא נמצא בידיים של מי? הוא נמצא בידיים של הציבור, הציבור משלם אותו, מי שגובה אותו, זאת שרת התחבורה מירי רגב. דרך אגרת הרדיו וכל זה? לא דרך אגרת הרדיו, יש אגרה שקוראים לה אגרת תאגיד, אגרה נוספת, אנחנו באים לשלם אגרת רישוי. בוא נדבר רגע על העובדות. אני תמיד מתחילה מהאמצע, מתחילה להיות צינית, ואז לא מבינים אותי. בוא נדבר על העובדות. יופי. תאגיד השידור, שהחוק לגביו נחקק ב-2014, עבדו על החוק הזה 10 שנים קודם, 3 השנים הראשונות היו... לא משנה, לא משנה. עבדו עליו, כי חוק זה דבר שלוקח הרבה זמן, וזה דווקא חשוב. כי חוק זה דבר שלוקח הרבה זמן להכין אותו, והוא זה שקם על חורבותיה של רשות השידור שנסגרה במהלך שלקח 20 שנה, כן? הוא קם בדרך שניסתה למנוע ממצבים כאלה כמו שהיו ברשות השידור. כי ברשות השידור שלטו פוליטיקאים. אז אמרו, אנחנו נקים עכשיו גוף שהוא יהיה מנותק מהחלטות של, של, של שר. והתקציב שלו בא דרך אגרת הרכב. והתקציב שלו יגיע מהציבור, יגבה אותו משרד התחבורה, במקום שבו אנחנו הולכים לעשות רישוי. אגב, לוקחים את הכסף הזה מאנשים שיש להם, זאת אומרת, מאנשים שיש להם אוטו, לא לוקחים את הכסף הזה מאנשים שאין להם. והכסף הזה, שהוא היה 156 שקלים עד שהורידה אותו, הוא היה 156 שקלים, זה נשאיר את התופין הזה, נשאיר לסוף, 156 שקלים, משלם כל אדם עבור כל רכב, כל שנה. ויחד זה יוצר תקציב של 500 מיליון שקל בערך, בסדר? או אפילו כמעט היום 600. עכשיו, יש הרבה מאוד כלי רכב. זה הרעיון גאוני, כי אמרו, אנחנו לא רוצים שיבוא שר ויגיד, אני מקצץ בתקציב. אי אפשר, כתוב בחוק, בחוק התאגיד, כתוב... אז ישנו את החוק בשנת התקציב הבא? רק שנייה. החוק... אז בשנה הבאה... אי אפשר, כי החוק אומר שהכסף הזה הוא כסף שהוא איננו הכנסות המדינה. יבטלו את האגרה הזאת. זה לא הכנסות המדינה. מירב, יבטלו את האגרה הזאת. בוא נראה אותך, מבטל את האגרה הזאת. יבטלו את האגרה הזאת, תגידו, אני לא מביא את דעתי, אני אומר, אם הם רוצים. אז בוא נגיד ככה, אני... אז שלמה קרעי יחוקק חוק. אני רק... שלמה קרעי לא יכול לחוקק חוק. יחד עם הממשלה, הכנסת. גם הממשלה, והכנסת צריכה לחוקק חוק, והחוק הזה הוא חוק שצריך לטפל בו. לא, אתה לא יכול... אתה יודע, זה חוק. ברור. זה לא תקנה, זה ברור. חוק. נכון. Okay? ושלמה קרעי בא ואומר דבר, הוא לא אומר, אגב, הוא לא אומר, אם הוא היה בא ואומר, אני הולך לבטל את החוק, או לשנות את החוק, או לשנות, הוא לא אומר זה, הוא אומר, אני הולך לקצץ בתקציב. בגלל שהוא יודע שהוא לא יכול, אני חושבת, שהוא יודע שהוא לא יכול לעשות את זה, אולי יושבת לו שם. כלומר, האמירה של דוקטור קרעי, אני הולך לקצץ בתקציב, היא אמירה שאין לה כיסוי, כי אי אפשר לקצץ? אי אפשר לקצץ, זה לא כסף, הוא לא תקציב, הוא לא הכנסות המדינה, הוא כסף שמשלם הציבור לתאגיד הציבורי. זה כמו, רק שנייה, זה כמו ש... אתה יודע למה זה קצת דומה? הבנו את הנקודה, אני רוצה להגיד משהו, למה זה דומה? זה דומה למישהו שיבוא שר בריאות ויגיד שהוא הולך לסגור את קופת חולים. הוא לא יכול לסגור את קופת חולים. אוקיי, מה עם התקציב היהודי להפקות מקור? יש עוד תקציב של כ-200 מיליון שקל, שהוא הולך להפקות מקור. זה תקציב שהממשלה מוסיפה אותו, לא? זה תקציב שהממשלה מוסיפה אותו, אבל השאלה אם היא צריכה להוסיף אותו, כי יש, הרי מה שאמרתי עכשיו זה רק התקציב של התאגיד מתוך הציבור. מתוך הציבור. עכשיו לא מדבר על הציבור. רק שנייה, ובנוסף לזה יש לו הכנסות
מפרסומות, אני לא מדבר גם על זה. מפרסומות, ממכירת חומרים שלו. התקציב של הדאגיד הוא תקציב שהוא היה כל כך, בוא נגיד, גבוה, אפשר לומר את זה כך, עד כדי כך ששרת התחבורה, שהיא אחראית על תקציב התאגיד, בסדר? בוא נגיד את זה. כן. שרת התחבורה הקודמת, מרב מיכאלי. מרב מיכאלי, הורידה את התקציב הזה. היא אמרה שכל אחד צריך לשלם לא 156 שקלים, אלא 144 שקלים. זאת אומרת, היא הורידה מהתקציב. אני שואל שוב, הבנתי את זה. עכשיו, ההפקת ההפקות המקור. אבל גם זה להפקות מקור, אתה לא מבין. וגם זה להפקות מקור? בוודאי, מה עושים עם 500, עם חצי מיליארד שקל, עם כבר 600 מיליון שקל? זה חלק, זה הכל אתה... התקציב של התאגיד. רוב התקציב של התאגיד. אז רוב, אבל יש תקציב שהממשלה מביאה. לא, אבל אני מסבירה שוב, כי אם אתה... אני אגיד לך, תקרא את החוק. תקראו את החוק. תקראו אנשים שנורא נורא חוששים שיקצצו לתפקיד, שיסגרו. אז הוא מצחיק אותי, בגלל ששוב, הוא מכוון אקדח מפלסטיק, כן? אני חושבת אגב שהוא מכוון, אתה יודע למה הוא מכוון אקדח מפלסטיק? למה? כי הוא רוצה לקבל כותרות, כי מי ידע מזה ש... סליחה. לא, אם הוא לא יעשה, ייחסו עליו מאוד. אז יכול להיות שייחסו עליו מאוד. אז בואי נדבר, בואי נדבר על מקור... הוא משרת את הציבור שלו, כשהוא אומר את הדבר הזה. ברור, אני רוצה להתקדם. רגע שנייה, ומהצד השני משתמשים בהפחדה הזאת שאין לה בסיס ואין לה שחר. מרב, הנקודה מובנת. בסדר, אוקיי. אחד המקורות ההכנסה שמנית פה זה הארכיון. יש, מה שאני אמרתי... יש לארכיון, השימוש בארכיון גורר כסף. אני שואל אותך מדוע, אני לא אומר עכשיו, אני אומר למה אנשים צריכים לשלם על הארכיון ששייך לכולם. בדיוק, אז הנה זה דבר, הנה בבקשה, מה אני אומרת? שמכל מאומה הזאת, שהיא מאומה על עוד דבר, על עוד דבר, כי אי אפשר לעשות את מה שקורה. למשל במונדיאל, זה לא יאומן, הם נשלחו על ידי כולנו, נגיד ערוץ 14 רוצה שאני שודר את הגול, או ערוץ 2 לצורך העניין. אז הנה זה דברים. למה זה? אז הדברים האלה, בדיוק את הדברים האלה, כן צריך לתקן. אני מסכימה, אני מסכימה איתך שצריך למשל להחליט שהתכנים זה הצעה, כן, זה הצעה שצריך לאבד אותה, כי צריך לעשות מחשבה על כל אופן הטיפול בזה, אבל שהתכנים שנוצרים בתאגיד השידור הציבורי, אם אני רוצה להשתמש בהם כאזרחית המדינה, מותר לי, ואני לא צריכה לשלם על זה כסף. אם אני עושה שיטות, אני חושבת שזה דבר שצריך לעשות אותו, בהחלט. זה בהחלט דבר, שוב, צריך לתכנן את זה נכון, להגיד שאתה חייב לעשות שימוש, שהוא שימוש הוגן, ואתה חייב לתת קרדיט, ואתה לא יכול להשתמש בזה במקביל. מה שלא יהיה, צריך לעשות את זה בדרך שהיא כן, שהיא תתייחס לעובדה שמדובר פה נגיד, כן, בערוץ או בחברה שאנחנו מממנים אותה, ולכן אנחנו יכולים להשתמש בתכנים שלה. אגב, זה התוכן, זה הכללים לגבי תוכן בארכיונים ציבוריים. בארכיון ציבורי שמקבל כסף ממדינת ישראל, לא יכול לגבות כסף ממי שמרוצה את התכנים שלו. יכול לגבות... כמו שעושה התאגיד, שלוקח, הוא גם מקבל כסף ממדינת ישראל, וגם מבקש עוד כסף מאנשים שרוצים להשתמש בארכיון. את הדבר הזה... בדבר הזה אני מסכימה שצריך לטפל. טוב, מיצינו את הנושא של תאגיד, בכל אופן כתבת תחבורה, יש לי עוד שאלה אחת לפני שאנחנו יוצאים פה להפסקת פרסומות נפלאה. תגידי, הפקקי תנועה המדהימים שאנחנו רואים. מה איתם? מה, הולכים לפנות, הולך קצת להירדה. הפקקי תנועה ימשיכו להיות כל עוד, לא רק מר ריקלין יוצא מהבית שלו עם האוטות, כולם יוצאים מהבית שלו עם האוטו, לא להתלונן על פקקי תנועה, להתלונן על דבר אחד. לא, זו זכות מינימלית שלי לצאת עם האוטו שלו עם הבית? זו זכות גמורה, תיסע, חופשי, להפך, אני בעד, יש כמה שיותר, כי אז יהיה יותר כסף לתאגיד שאני בעדו, ואני רוצה להגיד את זה, חשוב מאוד שיהיה, אני בעד שידור ציבורי, וצריך להיות שידור ציבורי, כמו שצריך להיות תחבורה ציבורית, חינוך ציבורי ובריאות ציבורית. לגבי הפקקים? לגבי הפקקים, כן, אם יש הרבה מאוד אנשים, ויש להם הרבה מאוד מכוניות, מה שצריך לעשות זה לפנות דרך בכל נתיב ציבורי, וזה מה שאמרה מירי רגב, אגב, שיבשו את דבריה בצורה לא הגונה. מה שהיא אמרה זה דבר הנכון, מה שקורה היום, במשרד התחבורה שכידוע נשלט על ידי חברות הביצוע, בונים נת"צים, אבל אף אחד לא חושב שהכסף הזה לא צריך לבנות שום נת"צ, לא צריך לבנות נת"צ אחד, צריך לקחת את התשתית הקיימת, לצבוע אותה ולהכניס את היד לכיס, אני אשתמש במילים שהשתמשה בהם מירי, להכניס את היד לכיס ובמקום להוציא שם כסף על כבישים, להוציא שם כסף על עוד אוטובוסים, עוד נהגים ועוד שעות שירות לציבור, ואז אולי אתה תשקול, במקום לקחת את האוטו שלך ולעמוד בפקק, לקחת אוטובוס, ואם לא, אז לא. זה לא נראה לי. אז זה לא נראה לי. אני מאוד כועס. אל תזמין אותו יותר. אני מאוד כועס. אתה תמשיך לעמוד בפקק, לשלם דלק, כדי שלנו יהיה כסף לתחבורה הציבורית שלנו. ותדאג לזה שבכל נתיב שאתה נוסע בו, בכל כביש שאתה נוסע בו, יהיה בו נתיב לתחבורה ציבורית, ושיהיה כסף לשים שם עוד אוטובוסים. מרב מורן, אני לא יודע אם את שומעת, המטוס נוחת. תודה רבה לך. פרסומות סרות, תכף נדבר על בינה מלאכותית. תודה רבה.